סימן שא, סעיף א. א'. הסעיפים הראשונים בסימן שא עוסקים בעניין שלא יהיה הילוך החובה בשבס כהילוך החובה בחויל. כתוב בפסוק וכיבדתו מעשו יסדרוכך. מזה למדו חז"ל שההילוך של שבת צריך להיות שונה מההילוך של ימות החול. אסור לרוץ בשבת, אסור לפסוע פסיעה גסה בשבת אם אין לו אפשרות אחרת. נקרא בפנים את הסעיף. אין לרוץ בשבת. לדבר הרשות, אלא אם כן הוא לדבר המצווה, כגון לבית הכנסת או כיוצא כי בו. סתם לרוץ בשבת אסור וכיבד אתו עם עשו יסדרו חייכו. צריך שהילוכו בשבת יהיה שונה מהילוכו בימות החול, אלא אם כן הוא רץ לדבר מצווה, או כמו שנלמד בסעיפים הבאים, שבחורים שמתענגים בקפיצתם, או כשאין לו אפשרות אחרת, כשיש כשעובר מולו נהר או אמת המים, שאז מותר לו גם לקפוץ. אבל בלאו הכי הדין הוא שאסור. אין לרוץ בשבת אלא אם כן הוא לדבר מצווה, כגון לבית הכנסת או כיוצא בו, ואסור לפסוע פסיעה גסה בשבת. כמה זה פסיעה גסה? יותר מאמה. המשתבר מביא שיותר מאמה, דהיינו, באדם בינוני, המרחק בין שתי הרגליים חצי אמה, ועוד כף הרגל היא גם חצי אמה. סך הכל זה אמה. באדם גדול... שהרגליים שלו גדולות, אז הוא יכול לפסוע גם יותר מהשיעור הזה. בחורים המתענגים בקפיצתם ומרוצתם מותר. כיוון שזה עונג בשבילם לרוץ, הדין הוא שמותר להם לרוץ בשבת. וכן לראות כל דבר שמתענגים בו מותר. אדם רץ כדי לראות דבר שהוא מתענג בו, גם הדין הוא שמותר לאו דווקא לבחורים. כיוון שזה עונג בשבילו, אם זה עונג בשבילו, אז הדין הוא שזה מותר. היה הולך והגיע לאמת המים, יכול לדלג ולקפוץ עליה. דהיינו, מה שלמדנו שפסיעה גסה אסור לעשות, אסור לפסוע פסיעה גסה בשבת, זה הכל כשאין לו אפשרות אחרת. אבל אדם, יש מולו אמת המים, איך הוא יעבור? באופן כזה מותר לו לדלג ולקפוץ כדי להגיע לעבר השני. אפילו היא רחבה, שהיא לא יכולה להניח רגלו ראשונה קודם שיעקור שנייה. ומוטב שידלג ממה שיעקיפנה, מפני שמרבה בהילוך. ואסור לעבור בה, שלא יבוא לידי סחיטה. דהיינו, אדם עומד מולו נהר, או אמת המים, יש לו שלוש אפשרויות. יש לו אפשרות אחת להקיף, להגיע מסביב, יש לו אפשרות לעבור בתוכה, ויש לו אפשרות לקפוץ. איזה אפשרות יבחר את הקפיצה? לא להקיף כי זה מרבה בהילוך, לא לעבור בתוכה כי יש בעיה של סחיטה, אז מה כן? יקפוץ מעבר לעבר. קפיצה אסורה בשבת, אבל איפה שאין אפשרות אחרת, היא מותרת. היה הולך לדבר מצווה, כגון להגביל פני רבו, או פני מי שגדול ממנו בחוכמה, יכול לעבור גם בתוכה. חז"ל אמנם חששו שלא לעבור בתוך אמת המים שמא יבוא לידי סחיטה, זה הכל כאשר הוא הולך לדבר הרשות, אבל אם הוא הולך לדבר מצווה, מותר לעבור אפילו בתוכה. איי, מה עם החשש שמא יסחוט? חז"ל הרי אסרו לעבור בהמת המים שמא יסחוט. איפה נעלם החשש הזה? אומר השולחון ערוך. ובלבד שיעשה שינוי שלא יוציא ידו מתחת שפת חלוקו כדי שיזכור ולא יבוא לידי סחיטה ואסור לעבור בסנדלו דכיוון שאינו יכול להדקור לקושרו יפה חיישינן דיל מנופל ואוסילה עשוייה בסנדל אסור לעבור בתוך אמת המים שמה הסנדל ייפול לו לא באמצע אמת המים והוא יבוא להרים אותו ואז מה יקרה? כנראה שהוא יעבור על טילטול בכרמליס ההולך לדבר מצווה מותר לעבור במים אף בחזרה כדי שלא תהיה מכשילו לעתיד לבוא. אדם שהולך לדבר המצווה, למדנו שמותר לו לעבור גם בתוך אמת המים. לצורך דבר המצווה, חז"ל לא גזרו את הגזרה שהם הישחות. מה הדין לחזור דרך אמת המים? מותר? הוא כבר קיים את המצווה. הוא עבר בתוך אמת המים, המים, קיים את המצווה. עכשיו הוא רוצה לחזור לביתו. מותר לו להיכנס ולעבור בתוך אמת המים או אסור? אומר השולחון אורך, מותר גם בחזרה לעבור בתוך אמת המים. ולמה? כי אם לא תתיר לו לחזור, גם לא יצא לדרכו. ואז הוא יפסיד את המצווה. לעומת זאת, אדם שהולך סיבוב, לשמור פירותיו, להציל את הממון שלו, מותר לו לעבור בתוך המים ולחזור, אסור לו. למה? כי כאן חז"ל לא חששו שאם לא נתיר לו לחזור, הוא לא ילך לכתחילה. כי משום הפסד ממונו, אדם דואג יותר. וטעם נוסף מביאה משתבר שחז"ל לא חששו כל כך להפסד ממונו, כמו שחששו לביטול דבר מצווה.